معتاد، سوس نيدار، سوس ماكسيم، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، اذكروا الله. شريف الشيخ، شريف الشيخ، اي سياخ ماكسيم، اي سياخ مديم، اي سياخ مخوبادي، مشبخة של אלופים. שימו לב איזה קריזמה, איזה טייב, איזה תנועה, איזה הופעה. עם הזנב למעלה, עם הראש למעלה, עם הצוואר למעלה. אללה, שריף, אל שייך. עם הבעלים, אבו אברהים, מוחמד אבו ראס. והמטבח, מוחמד שייך סלימן. אל שייך סטאד. עם אורי, שריף, אל שייך. בן של סוס שהוא מלך הטייפ בעולם, בן של האבא המקסים, שנגחאי, EA, והאימא, איזה אימא יש לו. יש לו אימא אלופה בזירה הבינלאומית, שריף אלשייך, בן של סירנזה, סגנית אלופה, All Nation Cup באכן, סגנית אלופת עולם בפריס, אלופה. בתצוגת דובאי, היא תמיד על הבמות הכי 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 גבוהות בעולם. אז אלמוהר אלוואעד, שריף אשייך, אבן מלק טייבה, שנגחאי, EA, ולום אלמליקה, סירנזה, אלתי תנחדר מסוללת, אלפחל אלבטל, כנז אלבדאיר, אבן עג'מאן מונסיוני, ושנגחאי, מלק טייבה. سلالة ولا أروع من أبطال عالميين لهذا المهر الصاعد والواعد، صاحب البطولات والإنجازات بأرقى وأروع وأشرف السلالات من عالم الخيول العربي الأصيلة، حبايبنا الجمهور، شريف الشيخ. We have as a visitor special called شريف الشيخ the breeder الشيخ الساد. He's by Shanghai EA out of Siranza, the great Siranza from Al Sheikh Stad. She was bronze champion at All Nation Cup in Aachen. She was silver champion, the world silver champion, and gold champion in Dubai. Siranza is the mother, Shanghai is the sire, with Uri Shaked. Congratulations to the new owner, Abu Ibrahim Abu Ras Al Hebi Stad MA. ברכות לבעלים אבו אברהים, מוחמד סברי אבו ראס ועדל פלאח אלהיב, אלהיב אסד. ברכות למגדל אל שייח אסד, מוחמד שייח סלימאן, מהזירה הבינלאומית. איזה סייח יקסים, איזה ראש מדהים, טייפ של 20, תנועה של 20, הדנק של 20, ומשפחה של אלופים. פשוט מכל הצדדים, זה סייח מדהים. לכל מגדל יש לכם את כל מה שאתם צריכים. חיפשתם טייב, יש שם. חיפשתם הדנק, ראש וצוואר, יש שם. חיפשתם תנועה וכריזמה, זנב וצוואר, הכל מהכל יש לכם. שריף אלשייך, מחיאות כפיים, מה אתה חייב עם הג'מהור? שריף אלשייך, איזה סטנד, איזה עמידה. עם אורי שקד, the trainer, אורי שקד סנטר, כל הכבוד אורי על איזה טיפוח. He looks great. Thank you אורי שקד. Thank you אל הבסטד. Thank you אבו אברהים. Let him stand and you will understand what kind of colt we have here. Very promising colt. شريف الشيخ حبايبنا الجمهور ويلكف لي شريف الشيخ مخاوت كبايم تودا باوري تودا با الهيب الساد تودا با محمد صبر ابو راس ابو ابراهيم عادل الهيب الهيب الساد تودا با لخيم